המשולש ABC הוא שווה שוקיים, AB שווה AC, נסמן את זה בשרטוט. ממשיכים את הצלע AC עד לנקודה D, כך שאורך שוק המשולש, שוק המשולש הכוונה למשולש שווה השוקיים, אז אורך שוק המשולש גדולה פי 3.8 מהקטע AD. בואו ננסה להבין מה זה אומר, אם הקטע AD הוא X, אז שוק המשולש, כלומר AC, זה P3.8. אז 3.8x, ובאותו אופן, גם כאן, זה 3.8x. אני כותבת את הסימון הזה שעשינו, כי צריך להסביר מה עשינו. אוקיי, ידוע כי זווית D שווה 60 מעלות, הנה זה כבר מצויר פה, ואורך הקטע BD הוא 21 סנטימטר. הנה BD. סעיף א' מצא את אורך הקטע AD. אז ברור שהכוונה פה היא לעבוד בתוך משולש ADB, כי אנחנו רואים שיש לנו פה את כל הצלעות וגם זווית אחת כבר, ואנחנו בעצם צריכים למצוא את X. על מנת למצוא את X, אני אשתמש במשפט הקוסינוסים. אז אני אכתוב את המשפט ואז נעשה את ההצבה. הנה המשפט. אני צריכה רק להחליט מי הצלע C, כי כל הצלעות פה נתונות. ו-c זאת תמיד הצלע שמול הזווית הידועה. מכיוון ש-d זאת הזווית הידועה, אז אני אתייחס לצלע הזו, ל-ab, בתור ה-c שלי בתוך הנוסחה. אז אני רק כותבת שאני במשולש abd, ובואו נעשה את ההצבה. אז ab בריבוע שווה ad בריבוע ועוד bd בריבוע, מינוס פעמיים ad כפול bd, כפול קוסינוס זווית d. נציב לתוך זה את הערכים. bd בריבוע זה 3.8x, שימו לב, סוגריים בריבוע, לא לשכוח את הסוגריים. a d בריבוע זה x בריבוע, 21 בריבוע, מינוס פעמיים, כפול x, כפול 21, כפול קוסינוס 60. אוקיי. כשאנחנו מעלים פה בריבוע, אז כמובן שגם 3.8 צריך לעלות בריבוע. זה יוצא 14.44 x בריבוע. שווה x בריבוע ועוד 441 פחות. עכשיו בואו נראה מה קורה כאן. קוסינוס של 60, אפשר לחשב אותו במחשבון, זה חצי. הכל פה זה בכפל. אז אם תשימו לב, 2 כפול חצי זה 1, אפשר לבטל את זה. כלומר, נשארתי פה רק עם פחות 21x. וזאת כבר משוואה ריבועית. נסדר אותה, נעביר את x בריבוע ביחד עם זה, אז נקבל 13.44x בריבוע, ועוד 21x פחות 441 שווה 0. נעשה נוסחת שורשים. ונמצא את x. הנה ההצבה לתוך נוסחת השורשים, כאשר a זה 13.44, b זה 21, וc זה מינוס 441. כשאני מחשבת את כל מה שמתחת לשורש ומוציאה שורש, התוצאה אחרי הוצאת השורש היא 155.4. ואז יש לי שתי תשובות. x1 זה מינוס 21 ועוד 155.4 לחלק ל-26.88 וזה פשוט יוצא 5. והאפשרות השנייה זה מינוס 21 מינוס 155.4 חלקי 26.88 וזה יוצא מינוס 6.4. 5, 6, 2, 5, זה כבר לא כל כך משנה אפילו, מכיוון שברגע שזה שלילי, זה חייב להיפסל, כי x זה אורך של צלע. אז התשובה שלנו היא 5, ואם נחזור רגע לשאלה, השאלה הייתה למצוא את אורך הקטע AD, אז אנחנו יודעים ש-AD שווה 5 סנטימטר. אני אמחק את כל החישובים, נכתוב רק את התשובה הסופית, ונעבור לסעיף ב'. אוקיי, okay, זו התשובה הסופית. לפני שנתחיל את הסעיף הבא, אני כמובן רוצה להציב את זה במשולש. אז אני עכשיו יודעת ש-X הוא 5 סנטימטר, אז זה שווה 5, ואם אני אעשה את זה כפול 3.8, אז הקטע הזה שווה 19, וכמובן שגם זה 19. אוקיי, okay, ועכשיו אפשר להתקדם לסעיף הבא. בסעיף הבא צריך את שטח המשולש ABC. אז יש הרבה דרכים לחשב את שטח המשולש ABC. אחת מהן היא, אם למשל נגלה את הזווית הזו, אז אפשר יהיה להשתמש בצלע, צלע והזווית שביניהן. אבל יש גם דרך אחרת שאפשר, ואני אשתמש בה פה, והיא פשוט לעשות את שטח המשולש הגדול פחות שטח המשולש הקטן. הסיבה שאני הולכת לזה זה מכיוון שלא צריך לחשב פה שום דבר נוסף, לא זווית נוספת ולא צלע נוספת, בעצם כבר יש לנו הכל. ונוסחת השטח שאני הולכת להשתמש בה זו הנוסחה הזאת. זה בעצם מחצית המכפלה של שתי צלעות וסינוס הזווית שביניהן. אז בואו נסתכל קודם כל על המשולש הגדול, BDC. השטח של BDC, זה BD, חצי BD כפול DC כפול סינוס זווית D. אם אני אציב את זה, זה חצי כפול 21 כפול 24, 24 זה כל DC, 5 ועוד 19, כפול סינוס 60. וזה שווה ל-218, 24. עכשיו נחשב את שטח המשולש BDA. משולש BDA. אז זה מחצית של BD כפול AD כפול סינוס זווית D. נציב חצי כפול 21 כפול 5 כפול סינוס 60, וזה שווה ל-45.47. עכשיו, השטח של המשולש שאנחנו רוצים, השטח של ABC, זה השטח של BDC, פחות השטח של BDA. ואם אני חסר את שני השטחים האלה, אני אקבל 172.77 סמר. וזו התשובה הסופית.